לנו חומה שנקראת אורחא למעברבה, אבל זה נרחיב בשיעור הבא. סיכום בנקודות. סיכום בנקודות, בשיעור מספר 29, נקודה ראשונה. זעיר אנפין צריך לקבל אור חוכמה כדי להמשיך את התיקון של עולם הניקודים. אולם בצורה מתוקנת. נקודה שנייה. בקביעות עולם הצילות, זעיר אנפין לא מקבל חוכמה. ולכן צריך לעשות תנועה נוספת בעולם הצילות כדי שתתקבל חוכמה זו. נקודה הבאה. נשאלת שאלה, מאחד מקבל זעיר אנפין את אור החוכמה? מחד כתוב שמקבל מסערות דאריך, ומאידך אומר שמקבל על ידי אבא. נקודה הבאה. כדי לקבל תשובה צריכים להבין תחילה את מקור החוכמה שיש בעולם הצילות, ועל כן אנו נדרשים לראות מה קרה בשורשי המוחין שהם ראש דאריך. נקודה הבאה. כאשר זעיר אנפין נולד למקומו מעתיק, הוא תוקן במ"ד צלם, שלא מאפשר לקבל גרדה חוכמה, ולמ"ד צלם, שרק דרכו אפשר לקבל וגדה חוכמה. נקודה הבאה. ההשלכה של מה שקרה בראש דאריך, ההשלכה של מה שקרה בראש דאריך משפיע על פרצופי אריך שהם אבא ואמא ויסוד. שאבא ואמא מתוקן במ"ם דצלם ויסוד בלמד אצל. נקודה הבאה. נעשו בית מיעוטים בעולם הצילות. שהם אלו שמאפשרים את קבלת החוכמה אחר מיעוטה. הראשון, תיקון ממד אצלם, והשני, יציאת הבינה מראש דאריך. עד כאן היום, תודה רבה.